הקיבוץ שלהם באמירויות. אני כאן יושב בקרב אוהדי ארסנל התשושים והמאוכזבים. יורי, איך אתה מסכם את המשחק הזה? אכזבה קודם כל, מצדנו. אני חושב שהקבוצה יכלה להציג יכולת יותר טובה. אבל בשורה התחתונה, אם אנחנו שופטים את כל החודשיים האחרונים, אנחנו הפסד ראשון אחרי חודשיים, אפשר לספוג את זה. אולי באתם נפוחים מעט למשחק? לא, אני לא חושב. אני חושב שבסך הכל נתנו תצוגה קצת לא ברמה שהורגלנו מארסנל בחודשיים האחרונים. אני חושב שבסופו של דבר ארסנל גם תדאג להתאושש מהמשחק הזה, תעשה את מה שהיא צריכה לעשות, זה לחזור למסלול הניצחונות שלה. האמת, ופה אני פותח את זה לסקר קולני, מה יותר חשוב לכם, ליגת אלופות או הליגה האנגלית? ליגה האנגלית. אוקיי, זה היה פחות או יותר פה אחד. מישהו חושב אחרת? חוץ מהשני אוהדי ברצלונה פה? אוקיי. מתחילים להשוות את אוזיל, לאיש שתציג עכשיו את ספרו. דניס ברקאמפ, כן, נכון? כבר יש השוואות כאלה. יש השוואות, בהחלט. האימפקט שבסופו של דבר ההגעה של אוזיל עשתה, מאוד מאוד מזכירה את האימפקט שההגעה של דניס ברקאמפ עשתה. ולמעשה, גם בספר הזה מצוין עד כמה בעצם בסופו של דבר זה שינה איזה. אנחנו כרגע בתהליכי הקריאה שלו, הוא יצא רק ממש לפני כמה שבועות, אז אני יודע שכמה... תהליכי הקריאה? כן, בסופו של דבר זה ספר שהוא בגדר התנ"ך לכל אוהד ארסנל בטח, וגם לכל אוהדי הספורט ואוהדי הכדורגל בפרט, מאוד מאוד מומלץ. אז אין ספק שאוזיל עשה הרבה מאוד, והוא גם יעשה עוד הרבה מאוד. בסופו של דבר זו רכישה באמת בקנה מידה עצום לארסנל. קניתי אך טרם מספיק אותי לעיין. תודה רבה יורי, תודה רבה לאוהדי ארסנל. תישארו איתנו לראות